מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, שנאמר, ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, ויעבדו אלוהים אחרים, שיהיה לנו ליל סדר קסום. אני מברכת את עם ישראל היקר בהמון המון אהבה, בסבלנות, בהודיה, במה שיש לנו עכשיו. יהיה לכולנו פסח שמח, קשר. חג שמח. בריאות. חג שמח. שיהיה חג שמח. אוהב אתכם, ביי ביי.